שלום רועי, אתה גר פה סמוך. שאני גר סמוך, ומה שנים. שתף אותי ברגע של האזעקה, מה עשית ואיך התברר לך שזה נפל ממש סמוך אליך, מה הרגשת באותם רגעים? יש לי גם כן מצלמות, 80 מצלמות בבית, ואני רואה כל מה שעובר. ואני יושב במקלט, אנחנו אנשים מבוגרים, לא יכולים לצאת בחוץ. אנחנו סומכים על הצבא שיעשה משהו. גם ראש הממשלה צריך להרביץ, מספיק. יש לנו צבע אדום, יש לנו צבע אדום, אנחנו נחזיר אליכם תכף את השידור. כן, אריאל, אתם תיכנסו לצבע אדום, תיכנסו בבקשה למרחב המוגן. הנה, אנחנו שומעים את אותו שכן שכבר מתורגל במה שצריך לעשות, אומר לי, תתכופף. אין להם הרבה זמן להגיע למרחבים המוגנים, ולכן אלה שנמצאים עכשיו שוכבים על הרצפה. אנחנו רואים כעת בשידור חי את הירות של אותה רקטה שנורתה לעבר שדרות. נקווה שלא יהיו כאן נזקי משנה לרקטה הזאת. שוב, דיברנו לפני רגע אחד על חשיבות ההגעה למרחבים מוגנים בצורה בטוחה. אבל הנה, ראינו עכשיו בזמן אמת כיצד אריאל והמרואיין שלצידו לא מספיקים להגיע למרחב המוגן. הם נהגו נכון, כי יש רק 15 שניות לשכב על הרצפה.